אוקיי, אנחנו בינתיים עומדים פה על סולמות, עוד שנייה שוברים את הראשים שלנו, ובינתיים כל אחד שולח לכיוון השני. הילדים זה בבטוח. החתול לא ירד עם כל הילדים. ניסינו בבוקר עם הילדים. צריך שחג יבריח אותו ואחד ייקח אותו. אני מסתובב בנתניה, לצורך עיקורים וסירוסים. אני שומע לילות מפח. היא ועוד שלושה אחים נעטפו כמו זבל, פשוט נולדו שבוע לפני, ולפח. ככה מצאתי אותם. שני האחים שלא שרדו, היא היחידה ששרדה. לצערי, תהליך החברות שהאימא מעבירה להם בגיל כל החיים למעשה, עד שהם מגיעים לבגרות, איפה לאכול, ממה צריך להיזהר, ממי לשחק, לה אין אותו. אז היא מאוד מאוד בודדה, היא חושבת רק איתי רוצה להיות ככה, זה כל החיים שלה. זה מה שמעניין אותה. אם חתול אחר מהחתולים שפה יבוא וישחק איתה, זה מיד הופך לקרב. עם כולם, די. בוא. היא קנאית, את ראית מה קרה עכשיו? בטח. לאף אחד אני לא יכול לטף רק אותה. בטח, כן. יש לכל אחד את המקום שלו. הם נכנסים, מקדימה זה האוטו שלהם. הלכתי, קניתי אוטו, פתחתי פה, שהם יכולים להיכנס, זה סגור, זה מוגן להם מרוחות, מהקור, ובפנים יש להם בוכים, משחקים וכל מיני, זה בקיץ, זה סורי שזה ככה מוזנח, אבל הם כמעט ולא נכנסים. היא חייבת להראות כל דבר, היא דוגמנית הבית. היה פה מבנה, עשיתי פה, זה חניה שלי. עשיתי פה מבנה הרבה יותר טוב מזה שעלה לי המון כסף, והשכנים פנו לעירייה. אז שאלתי את העירייה אם זה חניה פרטית, מה הבעיה? או אותו יכול להיות בחניה פרטית. או שתוריד את זה, או שתקבל קנס ומשפט, ואז תיאלץ להוריד את זה. אז הלכתי, קניתי אוטו, ועכשיו זה אוטו. לכל דבר זה אוטו. אוטו של החתולים. זאת חתולה ביתית שזרקו לי מבית. אף אחד פה לא מסתבר לך. פה זה הפינה שזורקים הכי הרבה. זה בין שתי כבישים ראשיים, אני מאחיד בכוונה בשעה כזאת. בין שתי כבישים ראשיים, זה מטורף. ביתית לגמרי, חוברותית יפהפייה. תחסו אותה, זרקו אותה. תראה מה זה.
חתולה ביתית לגמרי. תסתכלי. לקחו וזרקו את הפה. הוא מדהים. הוא מוסי כחול. הוא משהו. עכשיו הוא אוכל. כשהוא אוכל, והוא ברוך השם אוהב לאכול. נראה מצוין. נו, ברור. הוא משהו, חתול טוב, יפהפה וחכם. את הסיפורים על אזלן. נראה לי שאזלן, אני מקווה לפחות שאזלן זה החתול הכי מפורסם. אני מגיע כשהוא מתעורר בסביבות 2 בצהריים, לא בשביל שהוא יאכל, הוא לא חסר לאוכל והוא בא רק בשביל ה... זה הפסיכולוג הכי טוב שלי. אני אתן לך פעם אחת שתראי אותנו בצהריים שאנחנו מתקשרים ומדברים. פסיכולוג בחינם, זה פשוט מעולה, אני ממליץ לכל אחד, אחד כמו אזלן. מקשיב, עונה, מדהים. שעות אנחנו מדברים, כל צהריים זה הקפה שלי. זה פשוט נוראי. שתי כבישים ראשיים פה, התנועה מטורפת פה. החתולים, תראי איזה צפיפות כבר נהיה פה, וכולם מוכרים מסורסים. מבינה, הם לא נותנים לאחרים להתקרב. מבריחים אותם לכביש. זה נוראי לבוא ולמצוא כל יום גופות של חתולים, גורים, דרוסים. נוראי. בואי תראי אותה. חתולה מהממת, חברותית, וכרגיל, המין האנושי. רק מפתיע, תראי מה עשו לה. וזה אחרי החלמה מאוד ארוכה של חודשיים. רואה את הקביעות? קביעות כימיות. תסתכלי. אני רואה, אוקיי. שפרו עליה פשוט חומר כימי שעשה לה קביעות בכל הגוף. רואים את זה? בטח שרואים. כל הגוף היה לה ככה. כל הגוף. יש לה עד עכשיו פה נקודות שמאוד כואבות לה שנוגעים. מדהימה. באמת מדהימה. תסתכלי. איך בן אדם יכול לעשות דבר כזה? אנחנו עובדים קשה עכשיו, וביום שישי יהיה לנו דוכן לאסוף כספים לווטרינר בין היתר. תראו, על זה אני חושב שנצטרך לדבר על סדר עדיפות. כי תראו, צריכים לדבר, כי חתול פצוע הוא באמת אומלל, סובל, מסכן, אבל אם אין כסף להאכלה, מאות חתולים רעבים שרגילים לקבל אוכל, לא יקבלו אוכל. תגיד לי באמת בפה מלא אם אתה אומר שלא לטפל בחתולים, אני לא אומר, לטפל אני בחתולים. אני רק אומר דבר, שיש צורך מינימום, מינימום, ב-12 עד 14 שקים בחודש, בלי זה את לא עושה את התפקיד שלך. לא, אז אני לא חושבת את... שהתפקיד שלי זה הדבר הזה. אני חושבת שהחתולים, אז זה, עניין, זה עזרה לאנשים בדרך אל החתולים. אנחנו מנסות לגייס תרומות לטיפולים בחתולי הרחוב של רעננה. מוזמנת לתרום, 10 שקלים, 20 שקלים, כל סכום אנחנו נשמח. החתולים ידעו לך. מאכילים אותם בדרך כלל? מאכילים אותם. מה זה בדרך כלל? יש המון מאכילים. כן. יש פינות האכלה. תרום 10 שקלים. שאלת אותי מה המצב של העמותה. אז לצערי בחירה, בעיקר מבחינה כספית, שזה משליך על הכל. אנחנו לא מסוגלים, אין לנו כסף, אנחנו לא מסוגלים לא להיענות לבקשות לטפל בחתולים. זה אחד מהדילמות המוסריות הכי גדולות שלנו. קשה לנו
להגיד אין. ואנחנו נכנסים לחובות שאני מפחד שבשלב מסוים ימוטטו את העמותה. כי תראו, עמותה, אני חבר עמותה, הנהלת עמותה, אני כלפי החוק, אחראי על החובות. בסופו של דבר אני אצטרך לשלם 10,000 שקל כדי לחסה לפני שסוגרים את העמותה. אז זה לא, אני לא פועל מתוך הפחד הזה, אבל אמנם יש לי פתגם שאין מעשה טוב שלא בא לעונשו, לעונשו, אבל לא צריך להגזים. זה עיקר לו, על מטור. לא עיקר, הוא נורא לחוץ עכשיו, אני לא בטוח שהוא ירגיש בקירה קטנה. חוץ מזה ג'ילי על אלוף האלופים. איך זה לא קל? ראית? פעם מה שצריך בדיקה דם, נביא אותך לבדיקה. לא. מי לך היה? אמא, הוא בכלב. 50 גרם. כמעט קילו. כמעט קילו! כמעט שקית סוכר. בלה כבר יותר גדולה ממנו. הם גורים, ובלה הייתה ככה, בכביש מהיר, שהיא תחכה שזה יסתיים. ומה אנחנו עושים? מה אנחנו משמשים להם? איזה בית אנחנו? אנחנו לבית אומנה, אנחנו מאמצים אותם, שיהיה להם הם בית חם ונעים. והיום באים לקחת את? את בלה באים לקחת ב5:30. ותתגעגע אליה? כן, ואת בית ביום ראשון הקרוב. הם בדיוק באותו הגודל, הם נמצאו בהפרש של יומיים. הפנים נורא דומות בה. היא נמצאה על כביש מהיר, ונמחה על הראש מחכה שתסתיים. ראיתי שאת הולכת להיות החתולה הכי מפונקת בדימונה. היא קיבלה, כשהגיעה אליי אמפולה, לא, היא קיבלה אצלי אמפולה, אז זה היה לפני 3 שבועות. אבל אצל גורים את יכולה לחכות עם זה עוד. כן, נראה. במיוחד גם אם היא בבית. כן. יכולה. ברשותך אני רק אגיד לילדים שלי לבוא להגיד שלום. כן. זה דמעות של שמחה ועצב ביחד. תגידי שלום. בלה היא יותר משקית סוכר. והיא במשקל של שקית סוכר, נכון? יותר. אני יודע איפה. שיהיה בהצלחה, בהצלחה. תודה, תודה. תודה. בכיף. להתראות. ביי. יש כמה בעיות. העירייה עושה לנו המון בעיות מבחינה הזאת שהנה, לפני שבוע, מהיום להיום, הם הפסיקו את העיקורים והסירוסים. הפסיקו. הודעה לווטרינרים, לכל הווטרינרים שמעקרים ומסרסים, אין יותר עיקורים וסירוסים. זו התקופה הכי נוראית לעצור את העיקורים והסירוסים, משום שכרגע הגורים שהפסיקו לנוק, האימהות שוב מתייחמות ושוב גל של גורים. עכשיו יש מכל חתולה, היא מגיעה לבגרות מינית, אם זה ברחוב, כבר בגיל 50 שנה, וגם מקרים יותר מוקדמים, בגיל 50 שנה היא מגיעה לבגרות מינית, עושה 5 חתולים. מה5 חתולים האלה, תוך 50 שנה הם מגיעים לבגרות מינית, עוד 5 חתולים, ועוד 5 חתולים, ועוד 5 חתולים. זה לא נגמר. גורי. אין מצב, כי עוד, אם מפסיקים את זה תקופה, מחזירים את הגלגל אחורה 10 שנים. אין מצב שאחרי עבודה כזאת קשה, ניתן למצב הזה להפסיק. זה לא ייתכן דבר כזה. בעירייה כמו רעננה,
שאין לה בעיה תקציב, שאין לה שום בעיה לעצור עיקורים וסירוסים מהיום להיום, זה דבר בלתי נסבל. תראי מה הולך פה. אין מספיק תקציבים כדי להגיע לאחוז שצריך, ומצד שני גם חתולים לומדים לא להילחם, לא להתאפס. אם פעם כל חתול היה נתפס בקלות מלכודת, היום כבר זה לא קורה. נטייה של חשדנות, של אי-התפסות, נטייה גנטית. כלומר, חתול חשדן נולד כזה. לא תפסנו אותו, יהיו לו גורים. הגורים שלו, סביר להניח שיקבלו גם את האופי הזה. ועד לאט לאט, הכמות של החתולים החשדניים, הבלתי תפיסים במרכאות, הולכת וגדלה. הרבה יותר קשה, אם פעם היינו שמים מלכודת, תופסים 10 חתולים, מכה אחת, היום רוב שנתפס זה כבר חתולים מעוקרים, שנתפסו פעם, שצריך לשחרר אותם עוד פעם, ולחפש חכות שיגיע החתול הלא מעוקר. איזה דבר יפה. יש לנו לא מעט בעיות אחרות, למעט העיקורים והסירוסים, שהעירייה ממשיכה לשים פס. יש בערים שנחשבות פחות מהודרות מרעננה, נתניה, פתח תקווה, יש שם כבר מקומות עם פינות האכלה מסודרות. בגלל שאין פלאם, זה נורא חמוד שאת מראה לכולם. זוסי הזנב. א', אנחנו מאכילים, אז זה מפריע לכולם. אנחנו צריכים בלילה גם כדי שאנחנו לא נחטוף מכות וצעקות, ובעיקר כדי שהחתולים לא יסבלו מזה. ב', זה קורה, אנחנו נאלצים להאכיל במקומות שקרובים לכבישים, אנחנו כל פעם מפחדים שהחתול ירוץ לכביש וידרס. אני עומדת ועוצרת את התנועה כדי ש... לא, באמת, כדי שהם לא ידרסו. הנה באיזה תנאים, אנחנו שמים ווינקרים של האוטו שיראו אותנו, אנחנו כל פעם שאני רואה האוטו עובר, אנחנו קופאים במקום שהם לא ידרסו. זה התנאים שבהם אנחנו מאכילים את המתקנים האלה. היו פה שני כלים, מסביב שמנו שרשרת ממתכת, וכדי שנוכל כאילו להוציא את הכלים ולשים מים ולהחזיר, שמנו מנעול. והנה מה שנשאר מהכלים. זה היה כלי אחד, זיכרונו לברכה, וזה כלי אחר, שגם כן במצב מזהיר. הוא לא שבור, צריך לזרוק אותו. זה סוג של דבר, אני לא יותר מדי מתלהב ממנו, כי זה הופך מקום למשיכה של חתולים, בדרך כלל מרכזים אותם בגינות ציבוריות, מקום שגם ילדים מגיעים לשם. וזה עלול לקרום לאינטראקציה לא תמיד הכי טובה. אם עושים את זה במקום שהוא חסרות של בתים, אז תמיד יש שכנים שלא מרוצים מהסיפור הזה. מעבר לזה שהפיזור של האוכל מושך לשם לא רק חתולים, גם חרסים אחרים, גם עורבים, גם מיינות, כל מי שלא אמור להיות מוזן על ידי הסיפור הזה. הכסף באמת נגמר, והתרומות בחודש האחרון לפחות, ישנה איזושהי ירידה הדרגתית, כל הזמן בחודש האחרון פשוט יפשו הבערות. ממש. מה? העניין הוא שאני חושבת, תראה, אפשר לקחת את החתול את ג'וליאן, אבל אני חושבת שזה שבר ישן. זה שבר, גם אם זה שבר צריך לטפל בו, אבל כן. הוא נורא מסכן, הוא נראה מסכן כל יום יותר ויותר, okay. אבל... אני לא יודעת מה להגיד, מה להגיד, אין לנו כסף. אני רוצה להבין, את נותנת לי כזאת רשימה של חתולים חולים, מה אני עושה עם זה כשאין לנו כסף? אין לנו תקציב. מה קורה איתנו ואין כסף? תראו, ככה, היתרה בחשבון היא זכות מדומה של 3,700 שקל. החוב פחות או יותר לגג לחיות הוא בסביבות 2,500 שקל. ג'וליאן 1380, ובזה סיימנו את ה... למה? את יתרת נשאר הזכות. לנו רונן עוד חוב? לא, אני אומרת את יתרת הזכות סיימנו. אה, כן. רונן, עדיין אני עם אותו... 3,400 שקל לרונן. נורא. שזה נורא. וזה מתווסף כי הוא לוקח... הוא עובד המון, המון. אז אני לא יודעת מה יהיה איתו. אני פשוט לא יודעת מה יהיה איתו.
ניקח את כל האלה של 5 חודשים, להריס את כל הנקבות. לפני ימיים, הוא הציל לה 3 שיניים. כן, יגר מנסר. זה יחפות, גדולה כבר. אה? היא גדולה, היא כמו, כן, 5 חודשים, היא יפה. אבל חבל לי באמת שהיא לא חברתית לגמרי. בתוך היום שהוא יעשה, לא בבת אחד, בערב רק אני יכולה לקחת. הביאתי אותה, הצלתי אותה בתוך הפח זבל. היא הייתה עם אח שלה בתוך הפח זבל, לקחתי אותה, הביאתי הביתה, ואח שלה מסרתי, ואתה תראה איך כמה היא יפה. יסה, יסה. והפתעה. יסה, יסה. והיא ברחת, והיא עושה לי... נחמד, אה? מה יש בזה? זה דוקטור. אנחנו הולכים לדוקטור לעשות ניתוח. אז העירייה כאילו נותנת עכשיו אישור? ממש, זה על הקסקס, זה ממש לא. מה זה אומר? כי הנה, עושים בעיות לקחת מפה, זה ממש על הקסקס, כבר בודקים הכי דחוף את הנקבות, הכי דחוף. אני לא הבנתי, אבל לפי דעתי זה ממש על הקסקס. יש רשימה בעמותה של 1,000,000 חתולים שלא מוכרים, ואין לנו, הנה, פה 5 האלה, זה... מקבלים צעקות, למה לקחת ממקום 1-5? אני אמרתי לוולריה, אמרתי, וולריה, תזמיני לי תור לראש העיר. היא אומרת, אם הוא לא קיבל את חדווה, הוא לא, הוא מדבר מאוד יפה, אם הוא לא קיבל את חדווה, אז הוא לא יקבל אותך. אמרתי, חמוד עלי, אני אתפוס אותו ברחוב. אני הייתי אצלו, קבעתי פגישה, הוא מחייך והכל נחמד והכל זה, אבל לא עושה כלום, אז מה זה עוזר? הוא אומר לי, כל הכבוד, אני מה שלא עושה. זה שאלה. הנה טוב בקרים. וטול. וזה קארם. נכון, זאת קארם. כן, זה בת. ותספר איפה הם באו? הם באו מהעבודה של אבא, אז הם... אורי, זה לא מותק. והם היו בתוך הזבל מחפשים אוכל. נכון, ואבא מצא אותם והביא אותם הביתה? כן, אני אקלמת מכתב. שנמצא להם בתים? כן, עוד מעט אבל. למה ככה? אוי, אוי, אוי. מה, את ציפורניים? אין. לא, הוא לא, הוא לא. את החזיק קרוב. שושו. נכון, קטנימי. תרגע, תרגע. תחזיק קרוב. לא יודע, אני רוצה שאני אשאר קרוב. הבעיה שלך. לא לך, לא לך, לא לך. תספר לה על מצוקת חיי הרחוב, בואי נה. מתלונן על בנסקי. אני לא יודע אם זה... הגיעו לפינת האכלה שלנו, לפינות האכלה הגיעו פקחים של העירייה. הוא מצלם אותי מאכיל, ואז מצלם לי את האוטו. אני לא מתרגש, שאלתי אותו מה אתה עושה. הוא אומר לי, עכשיו אנחנו ניתן לך דוח. אמרתי לו, על מה? אתה מאכיל חתולים, עשו. מותר להאכיל חתולים באוכל יבש ומים? אמרתי, טוב, אני אתן לך דוח. אמרתי, אוקיי, תרשום לי עכשיו דוח. הוא אומר לי, לא, עכשיו זה רק עזרה. אמרתי לו, אבל עכשיו אמרת שאתה תרשום דוח, נכון? אז תיתן את הדוח. קיצור, צילמתי גם את המספר רכב שלו. הייתה לי הרגשה שזה מגמה מלמעלה, שזה מה שהם רוצים להפסיק, שאנשים יפסיקו להכיל. מדובר בטול וקרם, שזה שני גורי חתולים שבעלי הביא אותם מהשטחים אלינו. מתוקים, חיוניים, אכלו, התרגלו מאוד מהר לארגז צרכים, שיחקו ביחד. אתמול בבוקר אכלו, שיחקו, הכל היה בסדר. וזהו, ובערב פתאום טול קרס. באתי להוציא אוכל, הוא לא הגיב לי. שמתי לו מזרק עם מים וסוכר, הוא לא הגיב. מיד רצנו איתו לסמואלוב. הוא כרגע בהשגחה ובאשפוז שם. אני מקווה, תכף נתקשר לראות מה עלה בגורלו, למרות שאמרו לנו לא לצפות, לא לעלות ציפיות, כי זו מחלה שקורית בגיל 3 שבועות פחות או יותר לגורים. זה הפאפי סינדרום, שהם פשוט קורסים, ולא משנה מה ננסה לעשות, הטבע אומר לנו להפסיק באיזשהו שלב. ואז ישבתי כל הלילה עם קרם, כי חששתי לה, כי הם באותו הגיל, וב4 בבוקר נרדמתי, וב5:30 שיקמתי, ככה עוד פעם הסתכלתי עליה,
היא הייתה נראית לי ישנה, הסתכלתי, היו נשימות, הכל היה נראה תקין. ובשש בבוקר שקמתי כבר... זהו, היא הייתה באותו מצב, אבל ללא רוח חיים, ללא נשימות. החתול הג'ינג'י שהגיע אתמול בקריסה, הוא מאושפז עם המנורות והכל. לא החתולה... לא, מעמותת חתולי רעננה. הגורים הכי קטנים, הכי גדולים שהיה לנו חוץ מפינה. אתה צריך לקום כל שעתיים להאכיל אותם. זה משהו מטורף. הם לא קשה להם לינוק. מה שקורה זה שברגע שהם מנותקים מהאם, אז הבנתי מהבנות המדהימות של העמותה שכבר מלוות אותנו שלושה ימים ומגיעות לפה ומביאות לי בקבוקים ועוד תחליפי בקבוקים ועוד אוכל וכל מיני דברים, הבנתי שהם מאבדים את האינסטינקט של היניקה. וזה משהו שצריך להחזיר להם, וזה מאוד מאוד קשה להחזיר להם. טוב, נכבדה. אתה משהו? לא. מה? הנה, הנה. עיניים נורא יפות. אוי, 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 חבר'ה. הנה, יש לנו יניקה. יואו, יופי. יופי.